היה בתקופה של הקוזאקים ברוסיה, היו אז פרעות ופוגרומים ביהודים, ויום אחד הקהילה מתאספת בבית הכנסת, וכולם מיואשים מהפרעות ומהצרות והאנטישמיות, אז הרב נותן דברי חיזוק, והוא אומר לציבור שעוד מעט משיח יבוא, וכולם יעלו לארץ, ונשאיר את הגויים מאחורינו, ויגמרו הצרות, ויגמרו הרדיפות, והכל יהיה טוב. והרב היה כנראה בעל חושים רטוריים, והוא באמת הלהיב את האנשים, ואחד המתפעלים חוזר הביתה ואומר לאשתו בהתלהבות, בילה עוד מעט עולים לארץ, ולא יהיו יותר גויים, ולא יהיו יותר רדיפות, ולא יהיו יותר צרות, והכל יהיה טוב. אבל היא הייתה טיפוס פרקטי כזה ומעשי, והיא מסתכלת עליו ואומרת לו, מה נעלה לארץ? יש לנו בית וחצר ותרנגולים ואפרוחים ופרות, מה יהיה על כל החווה שפה בנינו? מה, נשאיר את זה לגויים? אבל הוא אומר לה, מה את לא מבינה, אנחנו נעלה לארץ והגויים יישארו פה ולא נראה אותם יותר ולא יהיה צרות, מה את חושבת על האפרוחים? אז היא ככה חושבת רגע, ואז היא אומרת לו, לי יש רעיון יותר טוב. שמשיח יעלה את הגויים לארץ, ואנחנו נשאר פה בבית, בחצר, הכל יבוא על מקומו בשלום. הפרשה שלנו, פרשת בחוקותיי, הפרשה השנייה שאנחנו קוראים היום, מביאה כמה הבטחות בנוגע לגאולה העתידה, כמה הבטחות על הניסים שהתרחשו, על הניסים המופלאים שהתרחשו בגאולה העתידה. למשל, עץ השדה ייתן פריו, עתידים אילני סרק לתת פירות, כן, היום יש עצי פרי, ויש עצים ירוקים, ברושים, אקליפטוס, אלון. העצים היפים, הירוקים שאנחנו רואים לאורך הדרך, אז כשיבוא המשיח, העצים האלה ייתנו פרי, הם יהפכו להיות עצי פרי, עצי מאכל, הם לא יהיו יותר עצים ירוקים סתם, עצי סרק. בוודאי שלא יהיו קוצים ודרדרים, לא יהיה את כל הבר שגדל אחרי הגשם, שגדל מהמים, יהיו רק עצי פרי. זו הבטחה אחת, בימות המשיח, הבטחה מופלאה ונפלאה. והבטחה שנייה, והשבעתי חיה רעה מן הארץ. התורה מבטיחה שהחיות יפסיקו לטרוף, יפסיקו להזיק לעתיד לבוא. ויהיה כל כך נעים, שגם בינם לבין עצמם, הם יהיו בסדר, הם ישמרו על הכבוד אחד של השנייה. לא רק שהם לא יזיקו לבני האדם, אלא גם בינם לבין עצמם, הם התנהגו כראוי, הם ישמרו על הכבוד אחת של השנייה, כמו הנבואה הידועה של הנביא ישעיה, וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ. פסטורליות מושלמת, כל כך נעים, החיות ישבו ביחד אחת עם השנייה וישמרו על הכבוד אחת של השנייה. ההבטחות האלה, שהתורה מדברת עליהן כאן, הן מאוד מעניינות. זה הבטחות שהן שונות לגמרי מהיהודים הרגילים שאנחנו מכירים בנוגע לביאת המשיח. בדרך כלל, כשמדברים על ביאת המשיח, מדברים על מה שנוגע לבני האדם, לבני ישראל. משיח יבנה את בית המקדש, משיח יכבוש את ירושלים, משיח יוציא מפה את הגויים. מעדנים מצויים כאפר, החיים יהיו טובים, החיים יהיו שלווים, לא תהיה קנאה ולא שנאה ולא תחרות. אבל פה התורה מרחיבה את היריעה. היא מרחיבה את ההיקף, את היקף התופעה הזאת שנקראת הגאולה השלמה למקומות אחרים לגמרי, שלא היינו חושבים עליהם. העצים, הפרחים, החיות, בינם לבין עצמם, לא רק שהם לא יטרפו אותנו, זה ברור, כי בני אדם יהיו חיים טובים. לא, גם בינם לבין עצמם, בספארי, בגני החיות, החיות יחיו בשלום. החיות ישמרו על הכבוד אחת של השנייה. המהפך של הגאולה, השינוי סדרי העולם שיהיה בגאולה, הוא הרבה יותר רחב, הוא יגיע לכל פינה, בכל שטח, בדומם, בצומח, בחי, ובטח שבמדבר. יש דעה נוספת שאומרת שהשינוי הגדול הזה לא רק שיהיה בארץ ישראל, יהיה בכל העולם. בג'ונגלים באפריקה, בג'ונגלים במזרח, בכל פינה, בכל חור, החיות וגר זה עם כבש, הנבואות המופלאות האלה מדברות על העולם כולו. וזה מרחיב בפנינו את ההיקף, את התופעה הזאת שנקראת הגאולה, שהיא תגיע לכל פינה, לכל מקום, לכל שטח. העולם כולו ירגיש את זה וישתנה, וירקוד בקצב הזה, שישליט שתכתיב הגאולה השלמה. כשאנחנו קוראים את זה, זה באמת, כמו אותו יהודי שספרנו בבדיחה שחזרנו לבית הכנסת, זה פסטורלי, זה יפה, זה נעים, כל כך יפה, עצי הסרק ייתנו פרי, החיות יפסיקו לטרוף אחת השנייה וישמרו על הכבוד אחד של השני, זו לזו.
אבל כשקצת מעמיקים ומנסים קצת להבין מה הולך פה, זה נראה תמוה. זה נראה לא מובן. מה הקשר? למה? מה פתאום שיקרו דברים כאלה? בגלל שמשיח הגיע וכבש את ירושלים ובנה את בית המקדש וחזרנו להקריב קורבנות. לכן החיות באפריקה, הג'ונגלים באפריקה יהפכו להיות בית אבות. יהפכו להיות איזה עיר נופש שהחיות של המרים גדיר בץ וגר זאב עם כבש וכולם יחיו בהרמוניה ובשלום. ועצי הסרק יתנו פרי. העולם מלא, בארץ אין כל כך הרבה שדרות ירוקות. אתה נוסע באירופה, בשביל עשה פעם, נסעתי כמה פעמים מניו יורק צפונה לכיוון קנדה. שעות של שדרות ירוקות, של אורן, של אקליפטוס, עצים יפים. כל העצים האלה כולם יהפכו להיות עצי פרי. למה? כי בירושלים הגיע המשיח. כי התגלה אור אלוקים מופלא. מה זה קשור? למה? זה נעים לשמוע, זה נעים לדמיין, זה יפה לחשוב על זה. אבל יש פה כנראה משהו שהוא מעבר לדמיון, יש פה איזשהו רעיון. בעצם אפשר להרחיב את השאלה הזו. הנבואה הכי מעניינת בנוגע לגאולה. הייעוד שאנחנו כנראה הכי מצפים לו. זה כמובן דברי הנביא ישעיה, בילה המוות לנצח ומחה השם אלוקים דמעה מעל כל פנים. משיח יקבור את המוות. משיח יגמור עם הסיפור הזה, ישחוט את מלאך המוות, יגמור עם הסיפור הזה, לא יהיה יותר מוות. אנשים יפסיקו למות, אנשים יחיו לעולם, יחיו לנצח. ושוב נשאלת השאלה, זה כל כך יפה וכל כך אופטימי וכל כך אידיאלי, אבל למה שזה יקרה? למה שיקרה נס כזה? למה משיח צריך לעשות את זה? אם אנחנו אומרים שהחיים צריכים להיות טובים ונוחים, יש לי פתרון הרבה יותר פשוט, שלא ישנה סדרי עולם. שאנשים יחיו 120 שנה מלאות, כפי שנקבע בתקן, 120 שנה מלאות, בצורה טובה, רגועה, בריאה, עם נחת מהילדים, עם שלווה, בלי קנאה, בלי שנאה, בלי תחרות, בלי לחצים. משהו יהיה חסר? ב-120 שנה אפשר לראות 7 דורות. אפשר לראות נכדי צאצאים. משהו חסר בזה? אם אדם יזכה לראות את נכדי הצאצאים שלו. צריך לומר שהאדם יחיה לעולם? למה? למה לשנות את סדרי הבריאה בצורה כל כך... בואו נודה, צריך גילוי נאות. הנושא של המשיח, אצל כל אדם ריאלי, מעלה ספקנות מסוימת. באמת, כתוב בתורה, כתוב ברמב״ם, כתוב בנביאים, אז בוודאי יהודי הוא מאמין. אבל בכל זאת, כשאתה אומר את זה לעצמך ואתה חושב על זה, אז באופן טבעי יש לך איזה ספקנות. האם לא מדובר באיזה תיאור אידיאלי מדי שיצרו, או שבבית לכן מדובר בדבר אמיתי שעשוי לי שיתרחש בפועל עם כל הפרטים. יש מי שיבוא שיתחצף ויאמר שזה סוג של מפלט, סוג של דמיון שהנביאים יצרו כדי לברוח מהצרות, עם ישראל היה כל החיים בצרות. ושאנשים ואמרו, אז הנביאים יצרו איזה עולם מושלם כדי שנוכל לברוח אליו, כדי שנוכל לשרוד, כדי שנוכל להתקיים איתו, נוכל להתקיים בזכותו. ואני חושב שהרבה מהספקנות הזו היא בגלל שאנחנו לא מספיק מבינים למה זה יקרה. למה זה צריך לקרות? למה שמשיח ישנה ככה את כל סדרי הבריאה? למה כן? העולם קיים, העולם מתפקד 5,770 שנה. למה להגיד שהכל ייפסק פתאום? איך זה קשור לליבת התפקיד של משיח? לבנות את ירושלים? כן. להוריד את הוואקס מהר הבית? בוודאי. להרחיב את שטחי הארץ עד נהר פרת, כמו שהתורה והנביאים מבטיחים? אפשר להבין. מעדנים מצויים כאפר? בוודאי, זה כבר היה בימי שלמה המלך, זה לא חידוש. כבר היה תקופה שעם ישראל ישב תחת גפנו ותחת עינתו. אבל אני שואל, למה עד כדי כך? למה זה יגיע לעצים ולפרחים ולבעלי החיים? מה הם קשורים לעניין הזה? בסדר, מצוין. אתה הולך בכיוון הנכון. למה שזה אומר סוג של... אז הנה, אתה יודע מה? אז המקסימום שבני אדם חי הוא 960 שנה, כן? כמה מתושה לחי. אז נחזור ל-960 שנה. למה צריך לחיות לעולם? תשמע, להאריך את החיים, אפשר להבין. ככל שהזמן עובר, ככל שטכנולוגיה מתפתחת, החיים מתארכים. אבל להפסיק את מושג המוות, לקבור את המוות, לשחוט את מלאך המוות, זה הרי אין שינוי סדרי עולם יותר גדול. זה הרי להפסיק את החיים, נו, מה להגיד? זה להפסיק את העולם, להפסיק את הגלגל. למה המשיח צריך לעשות את זה? מאיפה? אז אתה באמת מביא ראייה שזה כבר היה... אתה נכון, אתה הולך בכיוון, אני לא חולק, אני רק רוצה להבין למה זה קשור, למה המשיח יעשה את זה, לאיזה כוח, בגלל מה, מה מציק לו? מה הוא נסי לפתור, איזה בעיה? רגע, כל העולם הבא, כבר לכאן?
זה יהיה העולם הסופי, בוא נאמר כך. בוודאי, כאן יהיה כמו בעולם הבא, כמו בגן עדן. לא יהיה קינה ולא שנאה ולא תחרות, וגם מבחינת הדעה האלוקית, הגילוי האלוקי. המילים האחרונות של הרמב״ם, הוא מלא הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. מה רשם? בלי גוף. כולם ירדו, כולם יבואו לכאן, כל הנשמות יתלבשו בגופים, תהיה תחיית המתים. את זה לא הזכרנו את הנס המופלא הזה, תחיית המתים. גם אלה שמתו בעבר, כולם יקומו. אז נשאלת השאלה כמו ששאלנו, למה זה קשור? למה משיח צריך לשנות ככה את סדרי העולם? איפה זה מתחיל? אני רוצה לפתוח בכמה עובדות היסטוריות, ממש בכיוון ששי התחיל, אבל עוד יותר אחורה. עוד מאות שנים אחורה, לפני התקופה שאתה מדבר עליך. אם נשים לב, ביום הראשון שנברא העולם, במהדורה הראשונית של העולם, במהדורה הכי ראשונה, בשעות הראשונות, כל התופעות שהזכרנו לא היו. לא היו עצי סרק, היו רק עצי חיים. לא היו חיות טרף. היה להפך, החיות חיו בשלום אחת עם השנייה, נמר עם גדיר בץ. ועיקר העיקרים, לא היה מוות. האדם היה אמור לחיות לעולם. במהדורת הבטא, במהדורה הראשונית, בסקיצה הראשונית, האדם היה אמור לחיות לעולם. זו הייתה התוכנית. ואני אוכיח את הדברים אחד לאחד. נתחיל עם הנושא של עצי הסרק. ביום השלישי לבריאת העולם, התורה מספרת על בריאת איזה עשב ומזריע זרע, ועץ עושה פרי למינו. מאיר מיד הרמב"ן על המקום, עץ עושה פרי למינו, מה עם העצים הירוקים? מה עם האלון והברוש והקליפטוס והאלה? וכל העצים היפים שמרובים היום בעולם מהעצים הירוקים, מהעצי הפרי. איפה הם? למה התורה לא מזכירה אותם? אומר הרמב"ן, כי בהתחלה לא היו עצים ירוקים, היו רק עצי פרי. עצי פרי הם עצים יותר משובחים, הם עצים יותר מובחרים, הם עצים שנותנים תועלת. אז כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא רק עצי פרי. אחר כך המדרש מספר שהקדוש ברוך הוא העביר את החיות לפני האדם, אחת לאחת, ושיקרא להם שם. וכל אחת מהחיות האדם קרא שם. אם הוא העביר אותם לפניו והם לא טרפו אותו, זאת אומרת שהחיות לא טרפו את האדם. לא היה מתח בין החיות לפני האדם. ראיה יותר פשוטה, רד"ק מביא ראיה בסברה, מאוד יפה, לא מפסוק, אבל בסברה. הוא אומר, אם אחת החיות, הרי מכל חיה היה בסך הכל זכר ונקבה. אחד מכל סוג, מכל סוג, אריה ולביא, נמר ונמר, היה מכל סוג, מכל מין, בסך הכל זכר ונקבה. אם אחת החיות הייתה טורפת את השנייה, נמצא אותו מין חסר. אם האריה היה טורף את האנטילופה, לא היה לנו היום אנטילופה, כי היה רק מין אחד, היה רק זכר ונקבה מכל אחד. נו, ייתכן לומר שהבריאה תהיה חסרה? ייתכן לומר שהחיות יוכלו להחסיר את מה שהקדוש ברוך הוא עשה, את מה שהברואה עשה? במייל אומר הרד"ק, ברור שלא היה טרף. לא היה היזק בתחילת הבריאה, לא הייתה תאווה כזו. להפך, היה רוגע בין החיות, לא היה שום מתח. והקטע השלישי של המוות, זה מפורש בתורה. מה הקדוש ברוך הוא אומר לאדם הראשון? אם תאכל מעץ הדעת, מות תמות. מה זאת אומרת שאם הוא לא היה אוכל מעץ הדעת? הוא לא היה מת. כך גם כתוב אחרי החטא, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אגרש אותו מגן עדן כדי שלא יחיה לעולם. נו, זאת אומרת שבמהדורה הראשונית, במהדורת הבטא, האדם היה אמור לחיות לעולם. האריה היה צמחוני? מה אתה אומר? האריה היה צמחוני במהדורה הראשונית? יש את השאלה ורש"י, כן, בהתחלה לא הותר להם לאכול בשר. כן, וגם אחד מהראיות, שבהתחלה היה אסור להם לאכול בשר, רק לאכול עשב, בשלב יותר מאוחר, אחרי המבול, הותר להם לאכול בשר לחיות ולאדם. כן, אתה נוקט ומזכיר נקודה נכונה. על כל פנים, זאת אומרת שכל התופעות האלה שהתגלו בביאת המשיח, הן לא חדשות. הן בעצם איפוס של ההגדרות של העולם. משיח ילחץ רסט, כולם יודעים מה זה רסט. משיח יחזיר את העולם לנקודת הבראשית, לנקודת ההתחלה. ובעצם זה גם מאוד מסתדר בהיגיון. אפשר להבין שכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא אותו בצורה מושלמת. לא היו חסרים, לא היו חיות טרופות ולא היו עצים ירוקים, הוא ברא אותו בצורה מושלמת. כשאדם קונה מכונית, אם הוא קונה אותה מאיזה מודל בינוני, קוריאני, צ'כי, רומני, אפילו בחלק מהמודלים היפניים, אז לא הכל שלם. יש פיקשושים, יש פרטים שככה הם נעשו ככה לצאת ידי חובה. אני יודע, רדיו זה לא רדיו, רמקולים זה לא רמקולים. אבל כשאדם קונה מרצדס, כשאדם קונה אוטו טוב, אז כל פרט שם הוא מושלם עד הפרט האחרון. יש מקום להניח את הכוס קפה, ויש מקום להניח את המשקפי שמש, ויש מקום לכל דבר, הכל... זה היום. לא, אני רק רוצה להביא משל. זה היום, זה דקה.
אני רואה את זה... מחר זה הכל יפה. נכון, נכון, ודאי שבעולמנו הכל זמני. אז הכל נעשה מושלם עד הפרט האחרון, ואם ככה זה אצל יוצר, יוצר בשר ודם, אז כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ברור שהוא יצר אותו מושלם עד הפרט האחרון, שלא היה פרט אחד חסר. לא היה פרט אחד לא מושלם, עד כדי כך, עד אחד הדברים מגיעים, המדרש אומר עולם על מילואו נברא. עולם נברא בצורה מושלמת. למשל, דוגמה מאוד פשוטה ומאוד יפה. יש לי שאלה, כשאדם וחווה נבראו, באיזה גיל הם נבראו? הם היו כמו תינוק בן יומו שלקח להם שנה להתחיל ללכת? איך זה בדיוק היה נראה? אומר המדרש שהם נבראו כמו בגיל 20. לא כמו. כביכול בגיל כמו אדם בגיל 20, במבנה, בקומה, בשכל של אינטליגנציה של אדם בן 20. כי אדם בן 20 הוא בשיא כוחו, בשיא אופיו, בשיא המוטיבציה, בשיא הרצון, בשיא האפקטיביות הפנימית שלו. אז אדם וחווה נבראו בגיל 20. אותה שאלה לגבי השמש. כשהשמש נתלתה ברקיע ביום הראשון, ביום הרביעי, פעם ראשונה, נתלו המאורות ביום הרביעי, באיזה שעה היא עלתה? בשעת הזריחה, שלאט לאט היא מתאפסת, ולאט לאט נהיה יותר אור ויותר אור ויותר אור, אומרים המפרשים לא. היא נתלתה פעם ראשונה בשעה 9 או בשעה 12, בשעות שהיא מהירה בכל עוצמתה. כי כשאלוקים בורא דבר, הוא עושה אותו מושלם, הוא עושה אותו הכי יפה, הכי נאה, הכי מושך, מכל הצדדים ומכל ההיבטים. המדרש אומר שהאדם הראשון נברא מהול. נברא מהול. עד כדי כך, עד הפרט האחרון, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, זו יצירה מדויקת. אין חסרים, אין פרטים שלא חשבו עליהם. אז במילא כך זה בעניין עצי הפרי, ובעניין החיות, ובעניין האדם, הקדוש ברוך הוא ברא בריאה מושלמת. אז מה קרה? איפה הכל התפרק? איפה הכל נתקע? איך נוצר המוות? ואיך נוצר ההזק? ואיך נוצר הטרף של החיות? ואיך נוצר המתח בין בני האדם? ואיך נוצרו עצי הירק, העצים הירוקים, לעומת עצי הפרי? איפה נוצרה השכבה השנייה של הטרף? אז התשובה היא כמובן שלוש מילים. חטא, עץ הדעת. ביום השישי לבריאת העולם, אחרי הצהריים, כשהאדם חטא בעץ הדעת, הוא נתן מכה, כמעט מכת מוות, אפשר לומר מכת מוות, או שנסביר עוד מעט על הבריאה כולה. זו הייתה מכה שגררה גלי הדף בכל הרמות. על המדבר, על הצומח, על החי, בכל הרמות שהזכרנו. מתחיל עם עצי הסרק שעליהם דיברנו, זה מיד מפורש בתורה. מה התגובה הראשונה של הקדוש ברוך הוא לחטא עץ הדעת? הוא מקלל את האדמה. שמהיום היא תצמיח? קוץ ודרדר. עד היום היא הצמיחה רק עצי פרי, הכל היה מושלם. היא הייתה בשיא האפקטיביות שלה. מרגע חטא עץ הדעת פגע דבר ראשון באדמה. כשהיא יורדת, האיכות שלה נפגמת, היכולת שלה נפגמת, מהיום היא תצמיח? עצים ירוקים. היא תצמיח, קוץ ודרדר. למה אומר רש"י על המקום סברה מאוד יפה? כי כשרואים אדם מושחת, את מי מקללים? את הבית שהוא צמח ממנו. את האימא שהעניקה אותו. אז כשהאדם ככה פישל, כלפי מי אלוקים יפנה כביכול את הכעס? כלפי האדמה, שממנה, כי מאפר באת, מהאפר הוא יצר את האדם. אז ממנה היא הראשונה שנושאת בנטל, היא הראשונה שנושאת בעונש. אז דבר ראשון, העצים הפסיקו להצמיח פירות, חלקם הגדול כולל והפך להיות עץ ירוק בקוץ ודרדר. השלב השני, וזה דבר מרתק, חטא עץ הדעת הכניס לעולם מושג חדש. אני, אנוכיות, אגוצנטריות. מה אומר חטא עץ הדעת? אתה מקבל ציווי מפורש מהקדוש ברוך הוא. בכל ההיסטוריה לא היה דבר כזה. שהקדוש ברוך הוא הזהיר אדם, פנים אל פנים, באופן מפורש, אל תעשה דבר מסוים, ותוך 3 שעות הוא קלקל. תוך 3 שעות הוא עבר על הציווי. אז מה חטא עץ הדעת הביא לעולם פעם ראשונה את המושג? לעזאזל הערכים. אני, מה בא לי? אלוקים יאמר דבר אחד, ואני אומר דבר, ואני אעשה מה שבא לי, מה שנוח לי. וזה דרדר את כל המוסריות של הבריאה. זה הוריד ברמה חזקה מאוד את המוסריות. עד אז הייתה ערכיות, הייתה משמעת, וחטא עץ הדעת אמר, לא, אני צריך להצליח, אני צריך לדאוג לעצמי, אני צריך להנות את עצמי. וכמובן מה התוצאה? קנאה, שנאה, תחרות אצל בני האדם, זה גם השפיע באופן מתמשך גם על בעלי החיים, שהם הרי מושפעים מבני האדם, המתח והשנאה והקנאה, שגם בעלי החיים החלו לטרוף. גם הם קלטו את המסר שהעולם הוא ג'ונגל. שהעולם צריך לרדוף, שאדם צריך לרדוף ולדאוג לעצמו. אז גם בעלי החיים החלו לדאוג לעצמם, וכשהאריה היה רעב, הוא טרף את החיה שם, דליה דוקי.
אז זה הדבר השני שחפץ הדעת עשה. הוא יצר את מושג הטרף, את מוצג את ההזק. הדבר השלישי, וזה הדבר המעניין מכל, ובעצם הכי משמעותי ברמת הבריאה, שחפץ הדעת יצר את המוות. חפץ הדעת נתן פעם ראשונה את הגושפנקה למושג מוות. ומסיבה פשוטה. חפץ הדעת, אני אומר כאן מושג קבלי ואסביר אותו, חפץ הדעת הביא לעולם את הרע. חפץ הדעת הביא לעולם את קליפת נוגה, תערובת טוב ורע כמו שנקרא בחסידות. עד חפץ הדעת העולם היה ניזון ממקור אחד, מקור חמצן אחד. טוב, טהרה, אורו של הקדוש ברוך הוא. זה מקור החמצן האחד. חפץ הדעת יצר דייסה של טוב ורע, ומאותו רגע העולם מקבל חיות ממקור מעורב. מטוב ורע ביחד. מיציקת ביטון, החמצן שאנחנו נושמים, שאנחנו חיים ממנו, הוא חמצן שמעורב טוב ורע. והרע, כמו שנדבר ונרחיב על זה, הרע הוא חומר חלש. הוא חומר לא איכותי. הוא חומר ארעי. הוא חומר זמני. ולכן העולם שנבנה על גבי הרע הזה, הוא כולו ארעי וכולו זמני. אם אנחנו נצא החוצה ונראה בניינים שבונים על השלט, יש תמיד תואר אחד מאוד מעניין, מפקח בנייה. חוץ מהמהנדס והאדריכל והקבלן ומנהל העבודה והחשמלאי, יש מפקח בנייה. מפקח בנייה משגיח על איכות החומר. שהיציקה תעשה מהרבה חול והרבה מלט וברזלים טובים, ולא שישימו מעט חומר והרבה מים ואיזה ברזלים מזויפים מסין, שהבית לא יעמוד על גביו. כשאתה שם יסודות ראויים, אז כל הבית ראוע, והבניין לא יחזיק מעמד לאורך זמן. בהתחלה העולם היה מושתת על יסוד חזק, על יסוד של טוב, על יסוד של טהרה. ומחטץ הדעת העולם התחיל לנשום רוע. העולם מקבל זרימה מקליפת נוגה, מקליפה שהיא מעורבת טוב ורע, והרע הוא חומר חלש. הרע הוא חומר לא איכותי, הוא חומר ארעי, הוא חומר זמני, וזה גרם לעולם שנבנה על הרע הזה להפוך להיות כולו ארעי וזמני וחולף. רק שנייה, אני אסביר את זה, אני לא אומר שום תיאוריה באוויר. יש מושג בעולם שאומר שלשקר אין אריכות ימים. שקר מתגלה, סוף סוף. לשקר אין אריכות ימים, אני אומר. השקר מתגלה. אם אתה נכנס לחנות ואתה רואה בן אדם משקר, אתה רואה בן אדם שמרמה את הלקוחות שלו, שלא נותן להם מה שמגיע להם, אתה יכול להתחיל לספור את הזמן שלו לאחור. אתה יכול להפעיל סטופר, ברור שבמוקדם או במאוחר, השקר הזה יתגלה. השקר הזה יתפרק. זה יכול לקחת חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, אבל שקר מתגלה בסוף. לשקר אין אריכות ימים. השקר הוא הרעי, הוא רעוע. יש ביטוי אחר, לשקר אין רגליים. מה זה השקר אין רגליים? השקר הוא לא עמיד. השקר הוא לא יציב. על השקר אי אפשר לבנות בניין, אי אפשר לבנות מדינה. אדם יכול לשקר, להיכנס לבית הכנסת ולעבוד על כולם שהוא עשיר, ולקנות חליפה יפה ואוטו יפה, ואפילו לקבל הלוואה מהבנק ולבנות בית יפה. וזה יחזיק מעמד שנה, שנתיים, ויכבדו אותו ויתנו לו עליות מכובדות, ויכבדו אותו מאוד בבית הכנסת. אבל יום אחד הוא יסחף בתוך השקר של עצמו, והוא יחליט לקנות חברה, להקים מפעל, להקים מוסד, כי הוא הרי ישיר, הוא כבר יסחף בתוך השקר הזה, ואז זה יתפרק. כשהוא ינסה לבנות בניין על גבי הבלוף, זה לא יחזיק מעמד. סוף סוף השקר לא יעמוד באתגרים של החיים. כי כמו שאמרנו, השקר הוא רעוע, הוא חלש, נדבר לגבי הרע. נבדוק לאורך ההיסטוריה, שלטון שהתבסס על רע, על רוע, על דיכוי, על כוח, על אלימות, הוא התפרק, הוא לא החזיק מעמד. מרגע שהוא התחיל, היה אפשר להתחיל לספור את הזמן עד שהוא ייפול. נכון, זה לקח זמן לשלטון שהחזיק ככה 70-80 שנה, הקומוניזם בשיא כוחו שלט על שליש מהעולם. בשנות ה-40 וה-50 היה נראה שהקומוניזם כאן לנצח. אף אחד לא חשב אפשר לנצח את המכונה הזאת, שנקרא ברית המועצות. אבל בסוף זה התפרק. כי הרוע הוא הרעי, הרוע הוא חלש, הרוע לא מחלחל בלבבות. אפשר עם הרוע לשבור, לכפות, לדכא, אבל זה לא מושך את הלב, זה לא מחלחל בלבבות, וסוף סוף יקום הרוב הדומם, יקומו האנשים הישרים, ויפלטו את הרוע, ויקיעו אותו. ניקח לעומת זאת את הטוב, ניקח את הערכים האוניברסליים של טוב, של צדק ויושר, ונראה כמה שנים הם מלווים את העולם. נראה מדינות שמתבססות על צדק, על יושר. החלוקה הוגנת בין האזרחים. ונראה כמה זמן הם מתקיימות. לנצח נצחים, הם אף פעם לא יפסיקו. כי הטוב הוא נכון, הטוב הוא חזק. הטוב מגיע לכל מקום ולכל פינה, והרע הוא הרעי.
שלמה המלך אומר משפט מאוד מעניין. בספר משלי, וראיתי שיש יתרון לחוכמה מן השכלות כיתרון האור מן החושך. שלמה המלך גילה תגלית, תגלית מפתיעה. ראיתי שיש יתרון לאור מן החושך, האור יותר טוב מן החושך. שואל אדמור הזקן בפרק י"ב בתניא, מה גילית? כל ילד, זה אדמור הזקן אומר, זה אני אומר במילים שלי, ילד בגיל שנתיים צועק לאמא שלו, אמא אני מפחד מהחושך, תדליקי את האור. כולם יודעים שהאור יותר טוב מחושך, מה שלמה המלך חידש? איזה אמריקה הוא גילה? וראיתי שהחוכמה יותר טובה מן השכלות כיתרון האור מן החושך. אומר אדמור הזקן, שלמה המלך מדבר על התוקף. שאין להשוות בין התוקף של האור לבין התוקף של החושך. מה הראיה? שאור קטן מגרש הרבה חושך. וזה דבר שאין לו עדות. בכל הביולוגיה, בכל הטבע. יהיה פה חדר חשוך לחלוטין, הפסקת חשמל כללית בכל העיר. ברגע שנדליק אור קטן, להבה קטנה היא תאיר חדר גדול. למרות שכל החומרים האחרים בטבע, אם נשפך פה כוס מים, אז היא מתפשט על 10 סנטימטר, על מקום קטן. האור, אם נשים אותו במרכז החדר, הוא יאיר את כל החדר הזה. מה זה מראה? שהעוצמה של האור היא הרבה יותר גדולה מהעוצמה של החושך. לחושך אין עוצמה. לחושך יש אולי כוח, אבל אין לו עוצמה, אין לו תוקף, אין לו נצחיות. הוא חולף, הוא הרעי. זה שאלה של זמן, כי אנחנו חיים בעולם רע. אבל סוף סוף הוא מתפרק. סטלין, בשנים הראשונות שלו, שחט את כל האליטה הרעיונית של רוסיה. סופרים, משוררים, עורכי דין, רופאים, מדענים, תוך כמה שנים כל האליטה המחשבתית של רוסיה נעלמה, כי לא הייתה. למה הוא עשה את זה? כי סטלין חשש מהצדק. הוא חשש מההיגיון. הוא ידע שבמאבק ראש בראש, הרע, הדיכוי מול הטוב, מול הצדק, מול ההיגיון, הצדק ינצח אותו. ההיגיון ינצח אותו. אם הסופרים והמשוררים יכתבו נגד האידיאלים של הקומוניזם, הם יאמרו את האמת שזה לא עובד. אי אפשר לכפות אדם לעבוד בעבודה שלא מעניינת אותו, אז הצדק, אז ההיגיון ינצח אותו, זה הטבע. האמת יותר חזקה מהשקר. האמת מחלחלת בלבבות לעומת השקר שהוא חולף ועובר מן העולם. אפשר להביא לזה בלי סוף מול דגמות, כל אחד שמכיר קצת היסטוריה יודע את זה. נבדוק את המשטרים שהתבססו על רוע, כמו שאמרתי, והמשטרים שהתבססו על טוב, שהתבססו על צדק, על חלוקה הוגנת. מה עם אמריקה? אנחנו בעד, לא? פחות בשנה ורבע האחרונות, אבל בגדול אנחנו בעד. והיסוד הרע הזה, וכאן אנחנו חוזרים לנקודת ההתחלה, אנחנו חוזרים לנושא של המוות. למה נוצר המוות בעולם? כי העולם מושתת על יסודות של רע. העולם נושם רע, העולם מושתת על קליפת נוגה, על רע וטוב מעורבבים, והרע הוא חלש. במילא כל העולם שנבנה על גביו, הרע הוא הרעי, הרע הוא חולף. אז כל העולם שנבנה על גביו, הוא כולו הרעי וחולף, הוא כולו לא יכול להחזיק מעמד. אין לנו חומרים חזקים, אין לנו חומר של טוב, אין לנו חומר של תואר שיכול להחזיק אותנו לאורך ימים. סתם סיפורון, מעשייה אחת, עוד דבר אחד קטנטן, בסדר? מעשייה מעניינת, ממש, ממש, לא, בעניין הזה, אני רק מסיים פה. מעשייה מעניינת, האריז"ל, כשהוא הגיע לצפת, לפני 500 שנה, הוא פגש שם את הרמ"ק, את רבי משה קורדוברו, אבי תנועת הקבלה. הם היו ביחד תקופה מאוד קצרה, חודשים ספורים, והרמ"ק נפטר. ובהספד על הרמ"ק, האריז"ל אמר דבר נפלא, שמסכם את כל הנושא שאנחנו מדברים עליו. האריז"ל אמר כך, התורה אומרת, כי יהיה באיש חטא משפט מוות, ותלית אותו על עץ. הפירוש הפשוט הוא שכשבית דין הורג בן אדם, בסקילה, בערב, בחנק, אז צריך לתלות את הגופה על העץ, למה נשמעו ויראו עד הערב. אומר האריז"ל, לא חשוב אם זה על יד המיטה של הרמ"ק, אחר כך ב-30 או בשנה, זה לא חשוב, אבל הוא אומר כך, הוא אומר רעיון נוקב. הוא אומר, כי יהיה באיש חטא משפט מוות. אם אתה רואה אדם שמת, ואתה יודע שלא הייתה סיבה שהוא ימות, לא הגיע לו למות, הוא מעולם לא עשה שום דבר רע, הוא לא הזיק לאיש, הוא כמו הרמ"ק, הוא אפילו לא חשב רע. רבי משה קורדוברו, אבי תנועת הקבלה, מחבר הספר פרדס רימונים, הרבי של האריז"ל, אפשר לתאר שהיה מדובר באדם מושלם. אומר האריז"ל, האיש הזה לא עשה רע מעולם, אי אפשר להבין למה הוא מת, למה הוא לא חי לעולם, מה הרג אותו? אומר האריז"ל, ותלית אותו על עץ, תתלה את הסיבה בחטא עץ הדעת, כי חטא עץ הדעת גזר מיתה לעולם. חטא עץ הדעת רואה את היסודות שהעולם עומד עליהם. הוא הפך אותנו מבניין שעומד על יציקה בריאה, לבניין שעומד על יציקה חלשה, לבניין שנושם רוע,
שנושם אוויר מזוהם, כמה זמן בני אדם יכולים לחיות עם אוויר מזוהם? אי אפשר לחיות לאורך ימים. סוף סוף הרוע מחלה. אומר, בעצם זה כתוב בגמרא, ארבעה מתו בעטיו של נחש, הגמרא מספרת על ארבעה צדיקים, אמרה מביא משה, שמתו רק בגלל הנחש. הנחש זה חטא צדד, אחרת הם לא היו מתים. רק בגלל שהנחש הזרים פורה, הכניס בחמצן, בצינורות החמצן של העולם רע, זיהם, האחיר וזיהם את הטוב, רק בגלל זה יש מוות. אחרת האדם היה אמור לחיות לנצח. אז אני מסכם את מה שאמרנו, שחטא צדד פגם, פגם בכל הרמות שדיברנו עליהן. א', הוא יצר את המוות. ב', הוא גרם למתח בין בני האדם ובין החיות אחת לשנייה, קנאה, שנאה ותחרות, הוא דרדר את הרמה המוסרית של הנבראים. וג', הוא פגע באדמה. הוא פגע באיכות של האדמה, ולכן האדמה החלה להצמיח קוץ ודרדר ועצי ירק, למרות שבגרסת הבטא, בגרסה הראשונית, היא הייתה אמורה להצמיח רק עצי פרי. כן, בבקשה. קודם כל נושא האור, אני מבין אם ככה העולם נברא בחושך מוחלט, אם יצרו רק את המאורות בשלב יותר. הכוונה היא, לא, האור והחושך היו, אבל הם לא נתלו ברקיע. האור והחושך נבראו ביום הראשון, אבל הם לא נתלו ברקיע, הם נתלו על הגלגל, הרי השמש והירח והכוכבים עומדים על גלגלים שסובבים את העולם. אז הם נתלו בגלגלים ביום הרביעי, אבל הם היו על הרצפה, לא יודע איך בדיוק. עוד משהו, אני מבין שבעקבות חטא את הטבוח, מי שאתם גזי אישה, אחרי תהליך הלידה היה צריך להיות לדעתי מאוד קל, כי נמשה. נכון, נכון, כמובן. בעצם תלדי בנים, אז אני אומר. גם אם שאישה אתה באדם. כן, אתה מזכיר מה, לישך תשוקתך, מה שאת רואה, נכון, נכון. נכון, אני... אז יצאנו נזכרים. זה אתה אמרת. זה מה שחשוב, האישה. כן. כפי שאמרת שלפני כן היה מקור חמצן אחד, ולמה המקור של הנוער זה מקור אחר, זה אותו מקור. נהדר. עכשיו כתוב, פתוח מאוד, אני לא זוכר מה מפרשים, אומרים ביער כי טוב מאוד, הטוב מאוד זה הרע שבעצם ירד לעולם, שכתוב ביער כי טוב מאוד. לא מכיר את הפירוש הזה, מה שאני יודע זה שרשי אומר שהכוונה הטוב שהוא גנז לצדיקים, הטוב שהוא גנז אותו לעתיד לבוא. אם יש פירוש כזה, אני לא מכיר, אבל אני הולך עד שתי השאלות האלה של... שאלות של... בנוסף לזה, אמרת שהרע זה משהו ככה רעוע ויציב, והטוב הוא אחד. אבל היום, בעולם שאנחנו חיים בו, סוף פסוק, כולנו נמות. הרע הוא יותר חזק מהטוב. לא, הוא פגע באיכות שלה, הוא פגע באיכות של הטוב, נכון? הוא יציל. כי אם יש משהו אחד בטוח אפשר להגיד פה, אנחנו כולנו נגמור איפשהו. אז הוא כן יותר להשתלט עליו. אתה אומר שברמה הזאת לפחות הוא ניצח את הטוב. זאת אומרת, זה הדבר הכי בטוח שאפשר להגיד שיהיה בו רב? אתה צודק בזה, אבל מבחינת הערכים של הרוע, אתה רואה שהרוע כל הזמן לובש צורות אחרות, הוא לא מחזיק מעמד באותו מקום, ואילו הטוב הוא לאורך כל הדורות אותו טוב. תמיד הטוב הוא נתינה והוא צדק, ובוודאי כשמדברים על התורה. התורה זה התיאולוגיה ששורדת הכי הרבה זמן, 3,300 שנה, והולכת ומתפתחת ומתרחבת, למרות שהיא הכי קשה, ואכן נכנסת לברידים של האדם. היא כל כך מקיפה, אין עוד דת ותיאולוגיה אחרת שהיא מורכבת כל כך, עם כל כך הרבה מצוות ומסתעפת, ואנחנו יודעים שזה הולך ומסתעף ומתרחב בכל יום ויום. ובכל זאת, זה רק מתרחב, זה רק מתקבל יותר. אז אתה רואה את הכוח של הטוב, שהוא לא מתחלף. אני רוצה אבל רק שנייה, אני רוצה לענות על מה שהוא שאל, אני רוצה להתרחק פשוט. הוא שאל שאלה, אכפת לך רק דקה אחת, הוא שאל שאלה מאוד יפה. הרי הרע, אנחנו מזלזלים ברע, שהרע הוא חלש ורעוע. אבל הרע הוא גם בריאה של הקדוש ברוך הוא. מי ברא את הרע? מי ברא את השטן? אנחנו? אותו אלוקים שברא את האדם הראשון, אותו אלוקים ברא את השטן. איך אומרים? אני רוצה בדיוק לדבר על זה. איך אומרים? שלא עלינו ולא על אף אחד מישראל, בבית הקברות, מברכים את הקדוש ברוך הוא בדיוק כמו שמברכים אותו בשעת שמחה ובשעת לידה ובשעת זכייה גדולה. כי הרע בא ממנו בדיוק כמו הטוב. זה לא שני אלוקים. זה לא שיש אלוקים טוב ושטן רע. גם הלך המוות הוא בריאה של הקדוש ברוך הוא. אז למה זה נהיה כך שבריאה אחת הטוב הוא כל כך חזק והרע הוא כל כך חלש? אז על זה מסבירים בכתבי חסידות רעיון שהוא באמת נפלא. שהחסידות אומרת יש הבדל גדול בין הטוב לרע. בטוב אלוקים רוצה.
מהטוב אלוקים נהנה, אלוקים שמח בו. והרע הוא אילוץ, הוא הכרח. את הרע אלוקים ברע, כי הוא כביכול היה מוכרח. כדי ליצור אתגר, ליצור התלבטות בין הטוב לרע, בחירה חופשית, אז הוא יצא רע. אבל הוא רק מוכרח להחזיק אותו, הוא לא נהנה ממנו. אדרבה, אלוקים מייחל הרגע שהאדם ידחה את הרע, שהאדם ינצח את הרע. ולכן אלוקים מזרים לו את מינימום החיות הנדרשת. רק מה, כדי שהרע יתקיים, לא יותר מזה. הוא לא נותן לו שום שפע. למה הדבר דומה? נתאר לעצמנו, אדם לא עלינו שמרגיש לא טוב, והוא צריך להביא הביתה איזה בלון חמצן. אני יודע, איזה מכשיר רפואי. נו, אז מה, אז המכשיר הרפואי הזה הוא יעשה ויטרינה? הוא יבנה לו ארון יפה? הוא ייסע לרחוב הרצל בתל אביב לקנות לו ארונית? הוא ישקיע בו כסף, כוחות? לא, הוא יזרוק אותו באיזה פינה, ויחל הרגע שהוא יכול לזרוק אותו מהבית כבר. כי מה שמביאים הביתה מתוך הכרח, מתוך אילוץ, אז לא משקיעים בו כוחות. אז נותנים לו רק את המינימום האפשרי כדי להתקיים, וכך זה בעניין הרע. נכון שאלוקים ברא את הרע ואת השטן ואת מלאך המוות, אבל אלוקים ברא אותם מתוך אילוץ כביכול, כדי לייצר תחרות, כדי לייצר התלבטות, כדי לייצר בחירה חופשית. אבל כשהוא ברא את הרע ואת השטן ואת מלאך המוות, אלוקים מתפלל שהאדם ידחה אותם, שהאדם יהיה חכם מספיק ושולט בעצמו מספיק כדי להתאפק ולדחות אותם מפניו. סתם, אולי כפירה להגיד, דבר כזה חס ושלום, כשאתה מדבר, סתם מול אדם ראשון, את עץ הדעת, אתה אומר לו, תשמע, שם אתה לא יכול לגעת, אז אולי אנחנו חכמים בדיעבד, אבל ברור שבאיזשהו שלב הוא ייגע באותו עץ. כי אחרת, למה מעיד אותו במצב בפיתוי שלכאורה הוא לא יכול לעמוד בו? לכאורה. אני אומר את זה, אני מסייג את זה, לכאורה. כי זה סוג של פיתוי. בוא נעמיד את הדברים לדיוקם. גם אם אנחנו שמים את התורה, אנחנו כל הזמן שמים גדרות, כדי שלא נגיע למצב הזה שאני צריך לעמוד מול אותו פיתוי. לכן יש כל הזמן גדרות. כן, אבל נכון, אבל כנגד הפיתוי הגדול, והסקרנות הגדולה, שאלוקים אמר לו, כי ביום תאכל ממנו תדע טוב ורע, הסקרנות הייתה עצומה. אבל כנגד זה אלוקים נתן לו כוח, אלוקים בעצמו. כן, אבל כנגד זה גם היה פרס. אלוקים בעצמו פנה אליו. איפה היה בכל ההיסטוריה שאלוקים בעצמו יורה? תתאר לעצמך, אני אביא לך דוגמה קטנה, שאדם שאתה מאוד מעריך, שאבא שלך, שאמא שלך, אדם שאתה מאוד מעריך, הם לא מבקשו בקשה מיוחדת. אז אם אלוקים בא ומבקש בקשה. אתה חושב על כל הסיטואציה, אנחנו עכשיו עושים את כל הקלגל, כביכול, כדי להגיע לאותה נקודה חזרה. לכאורה. נכון. טוב, אבל... אז מה אתה בעצם אומר? שנתנו לו פיתוי שהוא לא יכל לעמוד? אני אומר שיש לי בעיה עם כל העניין של התכלית, של כל העניין. למה? אנחנו רוצים לבטל את הרע. אנחנו רוצים... ברור, זה טריוויאלי. כל אחד, אני חושב שכל בן אדם נורמלי רוצה לבטל את הרע ולוקח את הרע מקרבו. אבל אם אנחנו לוקחים, אנחנו מדברים דוגמאות שהיתרון האור מן החושך, זה יתרון שהטוב הוא נצחי ורע הוא זמני. וכך במשך כל הדורות שסבלו, רק בדור של 50-60 שנה האחרונות, כן? שלא נדע מבשרות, אותו דור, אני לא צריך להזכיר. מה הוא סבל? אנשים שירי שמיים, ילדים, זקנים, וכו' וכו', כן? מה אתה יכול להשיב לאותם אנשים? זה נכון, בוודאי, אני לא אמרתי, הרוע כל הזמן קיים, אנחנו כל הזמן נשים. הוא אמנם, אתה מגדיר אותו, אנחנו מגדירים אותו כדבר שהוא הרעי, נכון, אבל הרעי הזה עושה הרבה נזק. נכון, זה מה שאני... ודאי, כי אנחנו כל הזמן רושמים רוע, כל הזמן לא נגמר, כל הזמן מקרים, אבל עובדה שהלבושים שלו מתחלפים כל הזמן, הציור שלו מתחלף, וכל הזמן האדם... אתה יודע מה, אני אדבר על זה. תשים לב שהאדם כל הזמן מנסה להקיא את הרוע, ועוד פעם, אבל זה כל הזמן, אנחנו חיים במלחמה כנגד הרוע. לפעמים הטובים מנצחים, לפעמים הרעים מנצחים, אבל כל הזמן זה מלחמה כנגד. וזה מלמד אותך שלרוע אין תוקף, אדם לא מנהל מלחמה כנגד הטוב. אז אולי הטוב לא מספיק חזק. אולי אפילו בתערובת של הטוב ורע, אז כמו שהוא אמר, הרוע יותר חזק מהטוב. ועדיין הוא חולף, עדיין הוא הרעי, עדיין הוא כל הזמן לובש ציורים אחרים בצורות אחרות, והוא בנקודות אחרות בגלובוס.
וכל הזמן בני האדם מנסים להקיא אותו ולהילחם בו. כמובן הוא לא נגמר, כי הרוע כל הזמן קיים. כי כמו שאמרנו, הקליפת נוגה כל הזמן משדרת. אבל עובדה שבני האדם מנסים להקיא אותו, הם לא מסדרים איתו. הם לא מרגישים טוב בנוח איתו. וזה מראה שהוא לא נצחי באמת. שאין לו קיום נצחי כמו אותו. על כל פנים נחזור לענייננו. אז אחרי שהקדמנו את כל ההקדמה הארוכה הזאת, שכל העניינים שהזכרנו היו תוצאה של חטא הדעת, עכשיו בואו ננסה לחשוב מה המשיח עושה. מה התפקיד של המשיח? והתפקיד של המשיח הוא שש מילים. זכריה הנביא אומר את זה בשש מילים. את רוח הטומאה האוויר מן הארץ. משיח ינקה את העולם. משיח יתאר את העולם. משיח יזכך אותו. משיח ינקה את הצנרת. משיח ינקה את הרע שהתפשט בכל פינה, שנמצא בכל לב ובכל מעשה, בכל יד ובכל רגל, בכל מחשבה ובכל דיבור ובכל מעשה. וכשהוא ינקה את הרע ויביא לעולם את הטוב, את הטוב ואת הרעתו, אז במילא באופן טבעי השתנו כל הקלקולים האלה שדיברנו עליהם. אם אנחנו יודעים שהרע מסתלק מהעולם, והעולם עומד על יסודות טובים, על יסודות בריאים, אז מה הדבר הראשון שיעלם? המוות. כי המוות הוא לא ברירת מחדל, הוא לא דיפולט, הוא תוצר של פשלה. הוא תוצר של קלקול, הוא תוצר של העובדה שביציקה הבסיסית התערבבו חומרים, חומרים נוזליים, חומרים לא קשיחים, חומרים ארעיים. אבל אם השיח מעמיד את העולם על קרקע איתנה, אז במילא כולנו אמורים לחיות לעולם. אם אנחנו נמשום אוויר טהור ואוויר בריא, אז במילא באופן טבעי האדם אמור לחיות לעולם. זה דבר שצריך לקרות במילא. אם השיח מגלה בעולם כל כך הרבה טוב וכל כך הרבה אור, אז מובן שבני האדם לא יסנאו ולא יקנאו ולא יתחרו, וגם החיות לא תתרופנה אחת את השנייה. כי יהיה רוגע, ויהיה שלווה, ויהיה נעים, ויהיה פסטורליות. ובוודאי ביחס לעניין השלישי, אם משיח יברך את האדם, והאדם יצליח ויהיה נזר הבריאה, אז בוודאי שהכללה מהאדמה תוסר. למה הכללה שרתה על האדמה? כי היא האמא שיצרה את הדבר הנוראי הזה שנקרא האדם. אבל אם האדם יהפוך להיות פרח, האדם יהפוך להיות נזר הבריאה, האדם יהפוך להיות מקור הגאווה שסביבו סובב הכל, אז מי הראשונה שתרוויח מזה? האדמה, האמא, הבית שממנה הוא צמח. כך שבעצם ההבטחות האלה שהתורה מבטיחה, ועץ השדה ייתן פריו, והשבעתי חיה רעה מן הארץ, זה לא הבטחות שוליות, זה לא הבטחות איזוטריות, זה לא איזה דברים צדדיים, שגם העצים ייתנו פרי והחיות לא יזיקו. זה תופעות קטנות שמסמלות את ליבת התפקיד של משיח, שמסמלות את המהפכה הגדולה שהוא יעשה. זה כל מיני תופעות שוליות, סמנטיות, קטנות, נראות איזוטריות, נראות צדדיות, אבל הן מסמלות את העובדה שהחטא יסתלק מהעולם, שהרע יסתלק מן העולם, ולכן האדמה תחזור לעצמה. האדם יחזור לעצמו, החיות יחזרו לעצמם, והחיים יחזרו לעצמם. התוקף של החיים יהיה תוקף חזק. כמו שאמרנו, אנחנו נעמוד על קרקע איתנה, אנחנו נשום אוויר בריא, נשום אוויר זך. הגמרא אומרת, דבר כל כך יפה, שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא עושה סעודה לצדיקים, ומה יהיה בסעודה הזאת? הוא שוחרר את יצר הרע. זה יהיה התוכנית האומנותית. הוא ישחוט את יצר הרע, זה השיא של ההתגלות של המשיח. שהוא ישחוט את הרע, כמו שאמרנו, את רוח הטומאה, האוויר מן הארץ. זה הסיבה שאנחנו מצפים למשיח. וכל הניסים הם רק גלי הדף, הם רק תוצאות מעולם בריא, מעולם מתוקן, מעולם טהור. אז כתוצאה מזה, הבריאה כולה חוזרת לשלמות שלה, ליכולות הטבעיות שלה, שהן יכולות אינסופיות. אוקיי. אני רוצה לסיים בכמה סיפורים יפים במהלך ההיסטוריה, היות שדיברנו באמת על דברים שהם מופשטים וצריך לחשוב עליהם, ועניינים שבאמת אנחנו נדרשים לאמונה בשבילם. כי באמת זה שינוי לחלוטין בסדרי עולם. אז יפה לראות שכבר במהלך הבריאה, אתם דיברתם כל כך הרבה על הרע והרע והרע, ובכל זאת, כבר במהלך הבריאה היו רגעים שבהם העירו ניצוצי משיח, ניצוצות מאותה התגלות נפלאה, שבהם ראינו שזה אפשרי. שאפשרי שהחיות לא יטרפו, ואפשרי שהחיים של האדם יתארכו כנגד הסיכויים הגשמיים. נתחיל עם הדוגמה הראשונה מתיבת נוח. תיבת נוח, נוח הביא שניים שניים מכל מיני החיות, מהחיות הטרופות, מהחיות הכי אלימות והכי מסוכנות והכי חייתיות. את כולנו הביא לתיבה, שניים שניים, זכרנו לתיבה. והיה שם שקט ושלווה. למרות שניתן היה לצפות שיהיה שם המערב הפרוע, שיהיה שם הג'ונגל אפריקני, כי כל החיות נמצאות ביחד, בסך הכל בשטח לא גדול. אונייה. הוא קיבל ביסר. זה הייתה תקלה, בסוף נדבר עליה על התקרית הזאת, אבל בסך הכל, האווירה הכללית בכל ימי המבול, אווירה טובה, אווירה שקטה, אחרת לא תרפו אחת השנייה, לא כעסו, הייתה שלווה, כמו בימות המשיח.
מוסבר בתורת החסות, מסביר אדמור הזקן בליקוטי תורה, איך קרה הפלא הזה שהוא נשגב לחלוטין מההבנה. הוא אומר כי בתיבת נוח העיר מעין הגילוי של ימות המשיח. והגילוי הזה, האהבה הגדולה של הקדוש ברוך הוא, השרתה שלווה. אומר הרבי באחת השיחות שלו, שלכן נוח, בסיום המבול, נזקק לציווי, צא מן התיבה. עד שהוא לא קיבל הוראה לצאת מן התיבה, הוא לא יצא. נשאלת השאלה, המבול מסתיים, אתה לא קופץ החוצה? אתה לא הולך לראות איפה הבית, איפה השכנים, איפה החברים, איפה כולם? נחשוב על האנשים בסוף המלחמה, שהתחבאו במנזרים וביערות, ובמקלטים. הם היו צריכים לחכות לציווי, לצאת מן המנזר. ברגע שמה קראו בעיתונים, שהמטוסים של בנות הברית מתקרבים, שהגרמנים בורחים, אז הם יצאו החוצה. זה ברח ללודג', זה חזר ללודג', וזה לוורשה, וזה לפיוטרקוב, לראות מה עם הבית, מה עם המשפחה, מה עם החברים. ונוח מחכה לציווי, יש לו זמן, צא מן התיבה. אומר הרבי, בוודאי. אם יהיה לך בבית, אביר של ימות המשיח, אם יהיה לך בבית גילוי של משיח, את הקדושה של בית המקדש, את הקדושה של החיים, את הקדושה הזאת, אתה לא תרוצה לעזור, אתה לא תרוצה לצאת. לכן הוא נזכר לציווי מיוחד, אדוני, באת לעולם לעבוד, לא ליהנות פה מהגילוי של משיח, יש הרבה שנים עד שמשיח יבוא. צא מן התיבה, פרו ורבו, מילאו את הארץ ותבשוע, עוד לא הגיע הזמן לשבת רגל על רגל. דוגמה שנייה, דוגמה שכולם מכירים אותה, דניאל בגובה האריות. 2000 שנה אחרי תיבת נוח, גלות בבל, אחרי חורבן בית ראשון, דניאל נמצא בחצר של דריווש, מלך פרס ומדי. ודניאל היה בכיר מאוד, כולם מכירים את הסיפור שהוא פתר את החלום של נבוכדנצר, מלך בבל. הוא היה בכיר מאוד שם בחצר, שר בכיר שדריווש היה מתייעץ איתו. והיו שם כרגיל שונאי ישראל מדור לדור, שלא אהבו את זה והסיתו את המלך כל הזמן לגדול. נשאר את הסיפור של שהשליחו אותם לכבשן האש, לדניאל, ישאל וכו'. ופעם גם השליחו אותו לגובה האריות. גוב שהיו בו נדמה לי 70 אריות טורפים. והשליחו את דניאל פנימה, מתוך כוונה שהוא מתערף, נגמרו אותו. והאריות לא טרפו אותו. דניאל היה שם בתוך הגוב, וכל האריות הסתכלו עליו ביראה, בקדושה, בטהרה, בכבוד, ולא נתנו לו שום ביס, לא הסתכלו עליו. והמלך כל כך התפלא, הוא חשב אולי האריות לא רעבים. אז הוא זרק לשם את השרים, את אלה שהלשינו על דניאל. 270 איש נדמה לי, ותוך רגע כולם יטרפו. פתאום האריות הוכיחו את היכולות שלהם. וכולם יטרפו, ודניאל נשאר שלם וחי ויצא משם, עוד המשיך לחיות אחר כך. שוב פעם, אנחנו רואים שאדם יכול להעיר קדושה ולהעיר אור, שהחיות ידעו לכבד את זה, החיות יבינו שכדאי לכבד אותו. זה אור של ימות המשיח. אור כזה שמעלה את הרמה המוסרית של החיות, שמתייחסים אליו בכבוד. ועוד סיפור, שהוא מהשנים האחרונות, מלפני 130 שנה, מיירה סיפור בתקופה של הרבי המערש, הרבי רבי לי בית חבד, ובעיניי זה סיפור הכי יפה מהכל, אחד מהסיפורים הכי יפים שיש לי לדמורי חבד, וזה סיפור סיפור מדויק, כי הרבי הרייץ, הרבי הקודם בעצמו מספר אותו בזיכרונות, ומפיו של בעל המעשה. סיפור מדהים ממש. הרבי רייץ מספר כך. לפני 130-140 שנה, ברוסיה הייתה אז התקופה שאנשים היו מפוזרים בקולוניות, היו גרים באחוזות של פריצים, מסביב הסביבות הערים, סביבות המחוזות, והיו עובדים שם את האדמה, והיו מקבלים פרנסה מהפריצים באחוזות. בחלק מהמקומות הפריץ, הגרף, היה מעורב בחצר, חלק מהמקומות הוא לא היה מעורב. הסיפור שלנו מתרחש באחוזה כזו, שהפריץ היה איש חולני וסובל מאוד, ולא היה מעורב במה שקורה בחצר שם. אז הוא מינה מנהל עבודה, כל כמה שנים התחלף מנהל עבודה, שהוא הפעיל את האחוזה, את העבודה שם. יום אחד הגיע לאחוזה הזו שהיו בה הרבה משפחות יהודיות, משפחות חסידיות, חסידים של הרבי המערש, חסידי חב"ד. הגיע לשם איזה מנהל עבודה גוי, שונא ישראל, אנטישמי, שהתחיל לעשות להם את המערב, להעביד אותם מבוקר עד ערב, קיצץ להם בפרנסה. הם היו מקבלים גם אחוזים מהיבול, וגם עוד משכורת מעבר לזה. אז לאט לאט הוא קיצץ להם, הוסיף שעות וקיצץ ברווחים, והוא דאג שלאנשים לא תהיה עבודה, ולאט לאט משפחות מצאו את עצמם מובטלות. וזה היה נורא והיום, פשוט לא הייתה פרנסה. החסידים מגיעים לרבי כל תקופה, אבל לא נעים להם. כשאתה מגיע כבר לרבי, קודם דיברנו על אווירה של ימות המשיח, אתה נכנס לרבי, לא נעים לך לספר על הגשמיות, שיש איזה גוי שעושה לך צרות. נכנסים לרבי, אז מספרים על הלימוד ועל התפילה ועל פרקי התהילים, על זה מדברים עם הרבי. וכל פעם מגיעים לרבי ולא מספרים לו על מה שהם סוגדים. פעם אחת נכנס חסיד בשם רבי שמואל, שמשמו הרבי הרייץ סיפר את הסיפור, נכנס לרבי המערש. והרבי מעצמו מתחיל לשאול אותו, מה קורה באחוזה? מה נשמע? איך החיים? הוא כבר לא הייתה לו ברירה לשקר, הוא לא ישקר.
אז הוא סיפר שהמצב מעל הפנים. יש שם איזשהו גוי, שהוא עושה לנו צרות, ומקצץ בפרנסה, ולא נעים, ויש אנשים שממש הגיעו לפת לחם. הרבי שומע את זה. הרבי שותק, חושב כמה רגעים, ואז הרבי אומר לו כך. תמצא דרך להגיע אל הפריץ. הפריץ לא היה גר איתם, היה לו איזו פינה באחוזה ששם הוא גר. תמצא דרך להגיע אליו. ותאמר לו ששמעתי מפרופסור ברטנסון. פרופסור ברטנסון היה פרופסור מפורסם בויטלס, שהרבי בעצמו היה מטפל אצלו, והוא היה גם הרופא של אותו גרף, שכמו שאמרנו, היה חולני מאוד. אומר לו הרבי לחסיד, תאמר לגרף ששמעתי מפרופסור ברטנסון, שהחיים שלו בסכנה, שהימים שלו ספורים. אבל אני מבטיח לו, שעל כל משפחה שהוא ייתן לה פרנסה, על כל משפחה יהודית שהוא ייתן לה פרנסה אצלו באחוזה, אני מבטיח לו חודש חיים. לכל משפחה. רבי שמואל שומע את זה, כמובן הוא לא חוזר הביתה, הוא נוסע ישר לאותה פינת חבל, איפה שהבית, הווילה של אותו פריט, של אותו גרף, מחכה שהגרף יצא החוצה כדי שיוכל למסור לו את הדברים של הרבי, אבל הגרף לא יוצא כי הגרף היה חולה לו. יום, יומיים, שלושה הוא לא יוצא, אחרי 4-5 ימים שרבי שמואל עומד בדבקות על המשמרת ומחכה שהפריט יצא, מוציאים אותו החוצה למשום קצת אוויר על הכרכרה, הוא לא יכל לעמוד, סחבו אותו, הוא היה ממש נראה גמור. רבי שמואל רץ לכרכרה בלי לבקש רשות, פותח את הווילון ואומר לו, אני חסיד של הרבי המהר"ש, והרבי אמר לי, שהוא שמע פרופסור ברטנסון שאתה חולה מאוד, והרבי אמר שעל כל משפחה שתיתן לה פרנסה, אני מצליח לומר חודש חיים. הגרף שמע את זה, התרשם מאוד מהדברים, ואמר לו, תשמע, תיקח דף עט, תסתובב בכל האחוזה, תבדוק כמה משפחות יש כאן שצריכות פרנסה, תרשום לי את השמות על דף בצורה מסודרת, ותעביר לי את זה. הוסיף הגרף, אני רוצה שתסתובב גם בנערות, באגמים מסביב, האחוזות הזה היו ענקיות, היו אגמים באמצע, תבדוק איפה יש משפחות שמחפשות פרנסה, גם אם היום הן לא חלק מהמערכת, תוסיף אותם לרשימה ותביא לי את כל הרשימה הזאת. רבי שמואל עשה סיבוב, מצא 170 משפחות. והוא חוזר עם הרשימה הזאת לגרף עם 170 משפחות, והגרף אומר, לקחתי על עצמי, זה יהיה מסודר. הוא החליף את המנהל עבודה, ומצא עבודה, מצא, מינה את אחד מהיהודים שם שהיא מנהל העבודה, ונמצאה עבודה לכל 170 משפחות האלה. מספר הרבי הריאץ, חלפו 12.5 שנים. ויום אחד רבי שמואל נקרא לאותו גרף, הגרף עדיין חי 12.5 שנים אחר כך, והגרף אומר לו, תשמע, בימים האחרונים אני חלוש מאוד, ואני מרגיש ימיי קצרים, אבל לפי החשבון שלי מגיע לי עוד שנה ושבעה חודשים. לפי החשבון שלי עם הרבי. אז אני רוצה שתלך לרבי ותאמר לו שיש לי עוד עודף. מגיע לי, יש לי עוד קרדיט. העניין הוא, כמו שרבי הריאץ מספר, שהרבי המהר"ש כבר הסתלק. הרבי המהר"ש היה איש חולני מאוד, הוא נפטר בגיל 48. הוא נפטר בגיל צעיר. והרבי המהר"ש כבר הסתלק, אז רבי שמואל בא ללובביץ' כדי ללכת לאוהל, לציון, לקבר של הרבי המהר"ש, כדי לומר לו את מה שהגרף ביקש, שמגיע לו עוד שנה וחצי לחוזה. הרבי הריאץ לא מסיים את הסיפור, כי הרבי הריאץ שמע את זה מרבי שמואל אז, באותו רגע שהוא בא לאוהל של הרבי המהר"ש, לבקש עוד שנה וחצי בשביל הגרף ההוא. אבל מה אנחנו לומדים מהסיפור הזה? את הקטע הזה שהטוב יש לו כוח. הטוב מחזק את החיים. הטוב מחזק את האיכות, את האיכות של החיים. הוא מחזק את הקומה, את היציקה שהאדם עומד עליה. כשאדם נדבק בטוב, כשאדם נדבק ברבי, כשאדם נדבק באלוקים, זה נותן לו כוח לחיות, למרות שזה נגד כל הסיכויים, וכמו שאמרנו, ששמענו מאותו, מהרופא האישי שלו, שהחיים של הבן אדם נמצאים. הטוב, לפעמים אתה דיברת על זה שהרע מנצח, אבל כשנדבקים בטוב האמיתי, אז הטוב מנצח, והטוב נותן כוח ונותן חיים, והוא לא יכול להעניק נצחיות, כי הטוב היום מעורב ברע, אבל כשיבוא המשיח, והטוב יתגלה בשלמותו ובטהרתו, אז באמת, נחיה בעזרת השם חיי נצח.